סמל ראשון במילואים דניאל רחמן מצטרף אלינו, שלום, לוחם בהנדסה קרבית. היי דניאל. אהלן, שלום לכם. מה שלומך בימים אלה? רגע, מה זה הכובע? אני לא רואה טוב. בסדר. אני לא רואה את הכובע טוב. המרפסת הירוקה. המרפסת הירוקה. זה העסק שלך גם. מה, את מצליחה לקרוא מכזה מרחק? זה העסק שלי. קורה. מרשים. יש גם על החולצה, אם יותר קל. כן. יפה. דניאל, ספר לנו עליך בחודשים האחרונים. על השירות. על התחושות. אז אני עכשיו מתחיל בעצם, התחלתי לפני כמה שבועות בעצם סבב שלישי בעזה. התגייסתי ב7 באוקטובר כמו כולם, הייתי באתונה, ביוון, והתגייסתי ככה ל3 חודשים, אני לוחם בהנדסה קרבית, היינו בעזה, בצפון הרצועה. סיימנו את הסבב הראשון, אחרי כמה חודשים עלינו לקו הגנה בצפון, בבית הלל, חודש וחצי, ולא עברו 3 חודשים, וכבר שוב פעם בסבב שלישי, הפעם בעזה, בציר נצרים. קשה מאוד, כבר סבב שלישי, ויש דיבור כבר על דצמבר סבב נוסף. כן. פשוט מילואים בלי הפסקה, אינטנסיבי מאוד, אנחנו עובדים מאוד קשה, פוצצים בתים כמעט יום אחרי יום, עושים עבודה מאוד קשה, עכשיו אני באפטר. במקביל לזה יש לי עסק של הקמה של מערכות הידרופוניות, בעצם אנשים שרוצים לגדל ירקות בבית שלהם, אז אנחנו ככה מגיעים אליהם הביתה ומגשימים להם את החלום. רגע, שנייה, אני רוצה לגדל ירקות בבית, בוא, תעזור לי. תעזור לי להבין מה אתם עושים, אולי גם נביא לך לקוחות, ספר לנו, מה אתם עושים שם? כן. מה שאנחנו עושים זה הקמה של מערכות הידרופוניות. מערכת הידרופונית זה בעצם מערכת לגידול ירקות על מים, במקום על אדמה, רק על מים ודשן. זה מאוד קל, אפשר להתקין את זה במרפסות, בגינות, בחצרות, מאוד מאוד פשוט. גם אנשים שהורגי צמחים סדרתיים, שאף פעם לא הצליחו לגדל, אנחנו מגיעים אליהם הביתה, מתקינים את המערכת, מלווים אותם לאורך כל התהליך, כדי שגם ההורג צמחים הכי גדול יצליח לקטוף את המלפפון שלו כל בוקר ולהכין סלט, את החסה. זה בעצם צינור מיוחד עם כוסיות כאלה. טפטפות כאלה? לא, זה משאבה שעובדת למטה, ואז המים עולים ומשקים את כל הכוסיות שיש שם בעצם את הצמחים. היה לי חלום להקים כזה, ועוד אני אעשה את זה. חסות, לגדל חסות, ולא רק חסות. קדימה, זה באמת מאוד פשוט. דניאל, בזמן שאתה נלחם ושומר על כולנו, כדי שנוכל לשבת ולשחק במשחקים פה שאנחנו משחקים באולפנים, אתם נלחמים, מסכנים את החיים שלכם. העסק שלך, אני מניח שסופג מכה לא פשוטה, נכון? מאוד קשה, כן. אז ספר לנו קצת על זה. תראה, בסוף שאני בעזה, זה יכול להיות ימים שלמים או שבוע שאני בלי קליטה. היה תקופות בתחילת המלחמה ירדו המחירות, או עובדים שאני לא יכול לתת להם עבודה כי אני לא נמצא, ואז אני צריך לצאת באפטרים ולעשות עבודות, ובשנייה שאני משתחרר זה להכשיר עובדים. רק סיימתי להכשיר עובד וכבר יוצא לסבב נוסף, אז יש תקלות וצריך לעבוד כמו מטורף כדי לתת שירות כמה שיותר טוב. זה קשה, כי בסוף אין זמן לעשות תהליכים. אתה מתחיל תהליך, להוציא מוצר חדש, להכשיר עובד, והכל נגדע כל פעם בגלל עוד סבב של מילואים. מצד אחד אי אפשר להגיד לא לעשות מילואים, מצד שני זה פוגע בעסק, זה חד משמעית פוגע. דניאל, איך אנחנו מוצאים אותך כדי שמי שצופה בך ורוצה גם לעזור לך, אבל גם לעבור לשלב החקלאי בחייו, יגיע אליך? איך עושים את זה? אז מי שרוצה לגדל ירקות בבית, בקלות, בפשטות, שניתן לו את כל ההדרכה והליווי, אז בפייסבוק זה המרפסת הירוקה, באינסטגרם זה ההידרובלקוני, ויש את המספר שלי שאפשר לפנות, 053-824-4469, אפשר לפנות אליי דניאל, אנחנו מגיעים כמעט לכל הארץ, ובאמת מקשיבים לאנשים חלומות, יש לנו כבר מעל מאות לקוחות שמגדלים ירקות בבית, בשמחה, בכיף ובפשטות. דניאל, עוד פעם את המספר לאט, שכל צופנים יוכלו לרשום, קדימה. 053-824-4469. רשמתם? תרימו טלפון, אוקיי? זו גם תרומה לך אלינו. דניאל, תודה לך על כל מה שאתה עושה בשבילנו, ואנחנו פה בזכותך, מעריכים אותך מאוד, ובאמת, אני משוכנע שהעסק שלך הוא עסק מעולה, והדברים שאתה נותן, הפתרונות הם מעולים. אני מקווה שעם ישראל כולו ישמע, ייחשף ויעזר בך. תודה רבה לכם, תודה רבה. וחיבוק למשפחה שתומכת וחיבוק לחברים ללחימה. תודה עליכם. תודה, אחינו. לגמרי, תודה. את יודעת, אצלי אפילו העציצים מפלסטיק מתים.
באמת, יש לי כישרון. אין לי מה לומר על זה. אני כישרון, אני באמת, אני מצליח... היה לי תקופה שזה היה אחד התחביבים שלי. מוכנה לדבר איתך על זה. אחד התחביבים הכיפים. לא, חבר'ה, אז אנחנו ניתן אחרי השידור טיפים. חבר'ה, זה לא עובד ככה. לא, אני מעריץ אנשים שאתה בא אליהם הביתה. צמחים זה חיות, צמחים זה חיות. אנשים האלה שאתה בא אליהם הביתה, יש להם מרפסת, אתה רואה איזה גינת ירק, וזה, ואני באמת, הציץ הכי קטן, אחרי יומיים כבר עושה לו, באמת, קורא עליו קדיש. זה דברים קשים מאוד. קשים מאוד. בדיוק. אצלנו בבית שיש עגבניית שרי שיוצאת, אומרים, זה הערוגה של העגבניות. סיימון מוק מצטרף אלינו. פרשן לענייני בריטניה, שלום, מה שלומך?